קודם כל אני רוצה להגיד לכולכם תודה רבה שהשתתפתם בגביע מועדון הצרפי של פתיחת העונה 22-23. לפני שאני מתחיל, אתם כנראה כבר כולכם יודעים על האירוע הטרגי שקרה לפני יומיים פה, על הזוג של ולדימיר זבודוב וולנטינה זבודוב, שעשו תאונה קשה, וולנטינה זבודוב הלכה לעולמה, ולדימיר כרגע בבית חולים במצב אנוש. אז אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לעשות דקת דומייה לזכרו של ולנטינה, שבעצם הרבה אנשים מכירים אותה, ואנחנו פשוט נכבד את הדקה כרגע. תודה רבה לכם. וכמו שזה קורה בחיים, השמחה והעצב הולכים ביחד, אז יש לנו גם דברים שהם משמחים, לפחות את מועדון האזרחי. אני רוצה שרומא נספר על ה... או לפה. נספר על שלושה חברים חדשים שרוצים להצטרף למועדון המשוגע. היי, צהריים טובים לכולם. אני מקווה שאני לא אתן. אני מקווה שלא אתן, אבל יש לנו שלושה חבר'ה חדשים במועדון שמצטרפים אלינו למועדון, ואנחנו נשמח אם אתם כולכם תברכו אותם. אז הראשון זה דיורל סוצ'י. סוצ'ו. יפה מאוד, וילי, ברוכים הבאים, כל הכבוד לך. יפה, ושני חבר'ה נוספים שאני ממש מתרגש שהם נכנסים למועדון, ואיזה כיף זה. שם משפחה, אני אבו זד, נכון? יפה, אתה רואה שאני זה? לא, הם מסתבר שהם כולם. אז קודם כל זה אמר אבו זד וסארי אבו זד. ומסתבר שהם כולם אבו זד. אז חבר'ה, ברוכים הבאים למועדון, איזה כיף שאתם מצטרפים, וכל הכבוד לכם, ממש שמח שהצטרפתם, ואני מקווה שזה ייתן לכם גם דחיפה ב... בכל מה שאתם עושים, וגם דחיפה עתידית, וזה גם נותן תרומה גדולה למועדון. אז תודה רבה רבה לכם, אתם אלופי העולם. אוהב אתכם מאוד. אני רוצה להגיד בעצם תודה לאדרואד, כי בעצם לדעתי זה בעצם המנוע, והבן אדם שמוביל את העסק בתחום, בגולן, ובעצם בעזרתו כל החבר'ה שעומדים פה, לדעתי זה בעצם אתם יכולים להגיד לו תודה, אג'ואט. כן, אפשר כפיים, כן. אג'ואט הלך, הוא הלך כי אשתו נשארה לבד, והוא לא יכול להשאיר. עכשיו, עוד כמה מילים לפני שאנחנו נתחיל לקרוא את התוצאות. כמובן, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לספונסורים שלנו, לגביע, ניק הבית, הפעם הבאה יהיו דגלים חדשים, יפים, ואלפן קומפיוטרס, שבעצם הם ספונסורים הקבועים שלנו. תודה רבה להם.
תודה רבה לאיגוד ערי כנרת, שמאפשרים לנו לעשות תחרויות כמו שאנחנו רוצים, עוזרים לנו בכל דבר, לעובדי החופים שבעצם משתדלים לעזור לתת כל מה שאנחנו מבקשים. אז תודה רבה גם לאיגוד ערי כנרת. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית לשופטים שלנו ובעיקר יש שופטים ותיקים ויש שופטים צעירים ואני רוצה פשוט לבקש את השופטים לצאת Майя, это вообще-то главный судья. Как это было? Нет. Пожалуйста. Вызывай. Гриша. Гриша! Гриша, Гриша возьми меня, что-то аппарата снимай пока. Будете меняться. Миша, иди сюда. А вы потом станете рядом, так что все нормально. Саша. Саша, иди сюда. Я тоже. Иди, иди, иди. Потом сфотографируем. Миша. Миша. Привет. Мне там работает. Бабка, приехал я. Илья! Спасибо! Мне это хорошо. Ну и Майя! Майя! У нас еще несколько. Скажи, что у нас еще... Кэд, посылаем по... Там душа на лице. Ты шофтим на ступа, шутишь свой молоко. Кэд, Викторен, Леша Гуза. Тогда раба. Спасибо всем. Вы сейчас у нас намекаем к вам этот цвет. А тем кулам. Кулхем кибальтем это табла охрана, за тем людям, что саха кол тапасну 432. Кило 237 тагим. אם תסתכלו שנה שעברה על דצמבר, תראו ששם היה עוד 100 קילו, על אותו מספר קבוצות, אבל עוד פעם מזג האוויר הוא כל הזמן שונה. אז גם את זה אי אפשר להשוות ב-100%. עכשיו ככה, חלק מהקבוצות כבר עזבו אותנו כאילו כל מיני סיבות, אז אני אתחיל פשוט מלמטה, אני אראה למעלה, קבוצה שנמצאת פה, אני אבקש לצאת, ו... אחרי זה נסתכל על כיוון הצלם ועכשיו בוא נתחיל מלמטה לבתי הבוטיר יצאו, נכון? הבוטיר יצאו, לצערנו זו הקבוצה היחידה שלא תפסה דעת אחד אבל בכל מקרה, כל הכבוד לחבר'ה שלמדו שלושה ימים קבוצת פאטריס גם לא נמצאים, הם כבר יצאו, הם תפסו דג אחד ביום האחרון, כאילו 150 גרם. מי זה? פאטריס. ברדקס לשעבר. חוף אמנון, קבוצה כרפושה. הם עוד לא הגיעו. טוב, נדלג בינתיים. חוף גופרה, פרמונטים. עומר ונאסר? לא נמצאים, כן? אוקיי, הם תעשו שני דגים, שלוש קילו, אוקיי? עכשיו, חוף צילון, קארפ קראפטים, פליישמן ומסקולנקו. מסקולנקו פה? או שגם ברח. בעצם, אוקיי, אז שניהם הלכו, בסדר? חוף קורסי, קארפ לייף. יורי ואנדרי.
В этом году вот такие кружки. Чтоб было вам, чтобы из чего пить. Куда смотреть? Гонка. На фотограф. Спасибо, спасибо вам большое. Дарова. Пемпи барах. 4 דגים 600 ל 6 קילו 400 גרם. קר פרו גם, לדעתי לא פה. חליט שווסילי ולאזר. 3 דגים 9 קילו. ביג פיש פה. הולד. А где? Сережа, иди сюда. Молодцы, ребята. Ну, лучшие. Да. Лучшие. Да. Бобры уехали, да? Да. Бобры у нас в суше водим 10 кило. Сектор 6. Команды, которые не продвигаются. А я не всех запомню, кто здесь, кто здесь и нет. Мне надо их прочесть про себя хотя бы. Окей. Эйзет Карп Павец. Сави Ане. Семен. Кайфово. Кто סקטור 12 ביג קארט, 12 קילו 625 גרם, 10 דגים. תודה רבה. אג'ו עוד לא פה. 6 דקים 12 קילו, כמעט 13 קילו. נה, זה פשוט סונצה, מסנוור. אוקיי, שזף, סקטור 11, קארט מג'יק. פאדי ופאדי. וואו, מה אתה עושה? לך, לך, לך. שני אחר. לא אחד עשרה, אחד עשרה. אחד עשרה זה, סליחה, זה מקור. סקטור 9. מקום 10, סקטור 10. אגמית, חייקים וקולניסקים. קבוצת 10. גנה, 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 גנה. אוקיי, סקטור מספר 24, דוגית, ניקה בייץ, סוצ'ו ויירל וויינרמן ולדימיר. לא, ואמרתי סוצ'ו. סוצ'ו ויורל. ויורל, ויורל. ביאורל! ביאורל, בוא בוא, ביאורל, בוא. מקום 8, סקטור 15, חלוקים אסה, אנטון ואנדרי. אסה! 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 אתה סיפוגרף זדי. אופה! Я тут не положу, не хочу чувствовать. Да ладно, злые. Маком Шева, сектор 11, Джестри, Коля и Евгений. Тут же на счастье. Да, сейчас по полу я хожу. Черчик рулит. Сектор Штайн, Маком 6, Роял Карп. Роад Амир. Эма... Эпо? Эпо? Намши.
מקום חמישי, סקטור מספר 4, קוף חוקוק, NK קארט, דמיטרי ואלכסנדר. Хотим передать на сами? Вторая. От Даши? От Даши. Конечно, чё ж нет. Куда? Смотри на меня. Сейчас маком 4, сектор 19, Цейлон, Jetstream Plus. Уралец Алекс, Котлин, Лайк. Ехали, да? Окей. אוקיי, עכשיו הגענו כבר למקומות, כן? אז קודם כל הולך לנו דג הכי גדול. הדג הכי גדול, משקלו 7 קילו 50 גרם, הקבוצת הווילסון פטיס. וילסונים! Да, вот это вот надо будет. Это бык? Да, да. Повернитесь. Это место, но не позавязывали. Спасибо. Спасибо. Молодцы, красавцы. Да, куда рулит? עכשיו, מקום שלישי, סקטור 7, משקל כולל 42 קילו 450, 475 גרם 20 דגים. יודית. Ну потом можешь забрать, да, это будет общее фото потом. Только не забудьте, что там. מקום שני, סקטור מספר 5, קוף חוקוק, משקל כולל 47 קילו, 23 דגים, לוקמנוב ולדימיר, לוקמנוב ויקטור. Спасибо. Ребята, это тоже ваше. Да, спасибо. הם לקחו את הקופה, ביג פיש, ומקום ראשון, כי המקום הראשון לא השתתף. תודה רבה. זכייה 3 פעמים, יפה. ומקום ראשון, הסקטור מספר 3, קוף אמנון, קבוצת בינגו, קורבטוב סרגי תומשבסקי ולדימיר. 56 קילו, 31 דקה. Судье посуде. Ему помогал, подозревай. Давай, снимай. Вергуня, красавчик. Амир. Амир. Рот. Повернись, Танечка. Эфо хавеха, сняшь мишу. Это Талму. А вот лепо, видно, вы охрен. Поздравляю.
לא נשכח שאחרי זה יש לנו תמונה של כולכם. חבר'ה שאיחרו קצת. סליחה, לא יחרו. סלמו לכם. זה המקום שישי. לא ילכה. וחבר'ה במולדוב אנחנו לא רואים, נכון? Thank you.